בואו נעשה את זה כמו שצריך. הרבה כפיים ליותם רוזנטל. שכחתי את הפתיח, אז נעשה זה משהו כזה. ברוכים הבאים לפוטרקאסט, המקום בו. יפה, כל הכבוד. הפעם זה עבד בלי הקדמה. כיף שבאתם, תודה רבה שבאתם. יש עוד כמה שמאחרים ויגיעו תוך כדי, אבל הנה, הם לאט מגיעים. בדיוק דיברנו עליכם. אנחנו עכשיו הולכים להזמין לפה כמה אנשים שאתם לא כזה מכירים, אבל תעשו כאילו אתם מכירים אותם בסדר. אז בואו נתחיל עם הראשון, מיכאל תמרוב. הוא הגבר הכי נורמלי בפודקאסט. גם יותם בעצם. אילור צחור. היא לא יודעת כלום, נכון? ובגלל יותם, תגביר אותי קצת. בגלל רוני בישרה את הבשורה רק בקבוצה, והפרק הזה מוקלט עכשיו, ממש כרגע אנחנו מקליטים, אז לאלה שהזינו ועדיין לא יודעים, אז בפעם האחרונה אנחנו נגיד, וקודם כל ניתן הרבה כבוד, ונזמין לבמה את רוני קצובר. חכו, יהיה לכם זמן. עכשיו זה השלב שאני אומר, רוני, מיכאל, אילור, או סדר כלשהו, אף פעם לא קראו את הסוף של הספר השני, ועכשיו, של הארי פוטר וחדר הסודות, ועכשיו הם יקראו אותם לראשונה, ולראשונה אנחנו עושים את זה בלייב, בצורה מאוד מוזרה, שהכל בזכות יותם זה יכול לקרות. למה מוזרה מיוחדת? אתם תראו, מוזרה ומיוחדת, כן, מוזרה ומיוחדת. אתם תראו פה את כל המאחורי הקלעים. אנחנו לא חותכים בעריכה כלום היום, בסדר? אתם תראו גם אנחנו טועים וכאלה, והכי חשוב, בלי ספוילרים, בסדר? ורגע, הכי חשוב? כן. הכי חשוב זה בכלל יותם שעבד על כל הסאונד אפקט שאתם הולכים לשמוע פה תוך כדי. הוא עבד על הכל בעצם. על הכל. כמו שראיתם, אם יצא לכם לראות בקבוצה שהוא התקלח והקליט את המים, אז הוא ככה הכין את הכל במיוחד להיום, אז תודה רבה ליותם. עוד לפני שהתחלנו... כולל המסכים פה וכל מה שאתם רואים, גם מאחורינו, גם שאנחנו יכולים לקרוא והכל וזה. ואנחנו גם צריכים ככה, קודם כל, מה קורה, איך אתם? אוקיי, אז ישמעו רק אותי, יופי, מעולה, יש לי שעתיים. אז זה גם חלק, אבל ממה שקורה בדרך כלל באולפן, כי אנחנו שמים את האוזניות על הראש, ושעה אנחנו... ואז שומעים את קלבר צועק, ועושה לנו קולות, עושה לנו... אני לא מכיר. אוהבים נקניקיות? כן. זו בדיחה שיורדת בעריכה, אז אני לא יודע כמה זה נשאר. תספר להם גם כמה שעות לוקח לנו להקליט כל פרק. כן. אוכלים את הראש. אוכלים את הראש, אוכלים עוד קצת, ואז מדברים כזה במיקרופון. אז מה שלומכם? אילור, מה שלומך? שלומי מצוין, איזה מרגש להיות פה. כן, תראי כמה קהל יש לנו. אנחנו מחכים חודש בשביל לקרוא את השני פרקים האלה, אז כל הכבוד מעט לנו זמן. על הסבלנות. אבל אילור, את כבר קראת. מה פתאום? כבר קראת הכל. אני לא קראתי, אני לא יודעת כלום באמת. אנחנו נראה לגבי זה, מיכאל, איך אתה? קצת מרגש. אבל עזוב את זה, עזוב אנחנו וכל זה. שמעתי שיש פה מישהי שהגיעה מאילת. כן, תרימי יד, תזדהי. מי הגיעה מאילת? איפה היא? איפה את? למעלה, הנה, בצד שם, שמאל. למעלה, בצד שמאל. לא מוגזם בכלל. תודה רבה. את ממש בסדר. כל הכבוד. אני הגעתי מחדרה והיה לי קשה, אז כל הכבוד. יש פה גם עפולה. כן, יש גם עפולה, יש כל מיני. הופה, עפולה. קריית שמונה, וואו. בואו נתחיל עם נייט דורפינג, לא ייגמר. מקצוות הארץ. אז כל הכבוד למי שהגיע מרחוק, גם אם מישהו הגיע מנתניה. מה נתניה? גם מנתניה. כי הוא הגיע קרוב. אני בדרך לנתניה הרגשתי כאילו נוסעת לאחת ההתנחלויות שאני נוהגת לנסוע אליהן, כאילו, מה זה החור הזה? אני לא זוכרת מתי הפעם האחרונה שהייתי פה. רוני, את גרת ב... אני לא רוצה להגיד איפה גרת. אני גרתי בהרבה מקומות שאין לך מושג, כאילו, אני אגיד... פעם אחת נסעתי את רוני אחרי איזה פרק, ואיפה זה היה? באריאל, באמצע הלילה? ליד אריאל? איפה זה היה? היא גרה באריאל? באריאל, כן. עכשיו אני לא באריאל. זה חור, בסדר. אבל אריאל זה כאילו הכי פחות חור מכל יו"ש, אבל בסדר. נכון. תראו, אולי ראיתם לפני זה, ככה במסכים, אם לא ראיתם את המסכים, תראו בהפסקת המסכים, השקענו בהם הרבה. יש לנו פה חסות לפרק הזה, ואנחנו רוצים לתת הרבה כבוד לקי פודקאסט שאימצו אותנו לפרק הזה. ואני חושב שאנחנו כל הזמן אומרים קי פודקאסט ולא סיפרנו מה זה, אז קי פודקאסט זאת
אפליקציה או פלטפורמה, יותר נכון, לפודקאסטים עצמאיים בלבד, שזה טוב, כי גם אנחנו עצמאים, כמו שהבנתם, אין לנו תאגידים שתומכים בנו, לא חשוב שמות, וממש מאפשרים לכל מיני אנשים לבוא לאתר שלהם או לפלטפורמה שלהם, ופשוט לראות... לאפליקציה, באמת קוראים לזה אפליקציה. אפליקיישן, ולראות כל מיני... זו בעצם דרך חדשה לשמוע פודקאסטים, נכון? כן. זה הרעיון. כאילו אם אתה לא מכיר פודקאסטים, כנס לשם, תמצא שם כל מיני פודקאסטים עצמאיים. זה פשוט הם עשו משהו במיוחד בשבילנו, כי אנחנו כולנו אנשי תקשורת חדשות, ומיכאל לא אוהב לראות רק פיד חדשותי כל הזמן. נכון, חייב, אי אפשר בלי. אז פה יש פיד של פודקאסטים, אז אפשר כל פעם לחפש ולראות דברים חדשים. מכרת לי את זה עכשיו. ראית? עכשיו מורידה, את תשמעי. אז זהו, אנחנו באמת רוצים להגיד להם הרבה תודה. הם עשו עבודה מדהימה, באמת גם באפליקציה, וגם הם ימצאו אותנו פה היום, אז בכלל. ואתם יכולים להזין לנו גם שם, כמובן. נכון, אפשר... עזבו את אפל פודקאסט, תעברו. עכשיו הם מתחילים משהו חדש, שהם משלמים לאנשים לתמלוגים לפי האזנות, אז אם אתם רוצים להזין לנו פעם נוספת, תחשבו להזין דרך שם, זה יכול להועיל לנו פה. טוב, אנחנו צריכים גם להקריא משהו היום? זה עובד ככה? שנתחיל? נראה לי שאפשר להתחיל. יאללה, יותם, תן לי במוזיקת פתיחה. וואו, איזה מרגש. היורש של סליטרין. איזה שם, זה כאילו, זה מלחיץ השם הזה. מי מתחילה להקריא? איזה מתח. איזה מתח. יש לנו פרומטר, נכון? מה קרה? נקודות, אתם לא רואים את הפרומטר, יש לנו. מספר את רוני. להתחיל? כן. יאללה. בזמנך, לא יודע. הוא מצא את עצמו עומד בקצה של חדר ארוך מאוד ומואר באור עמום, עמודי אבן, שנחשים מגולפים נוספים היו כרוכים סביבו. התנסו ותמכו בתקרה המוזרה הירקרקה שמילא את חלל האוויר. ליבו של הארי פעם בחוזקה, והוא עמד והקשיב לדממה המקפיאה. הייתכן בסליסק עורב בפינה החשוכה מאחורי אחד העמודים, ואיפה ג'יני? הוא הוציא את השרביט והמשיך להתקדם בין העמודים והנחשים. כל צעד זהיר שלו הדהד בין הקירות המוצללים. הוא דאג לצמצם את עיניו והתכונן לעצום אותן במהירות לנוכח הקטנה שבתנועות. ארובות העיניים החלולות של נחשי האבן נראו כאילו הן עקבו אחריו. יותר מפעם אחת, ברעד של דאגה, נדמה היה לו שהוא רואה את אחד מהפסלים נע. ואז, כשהוא הגיע אל זוג העמודים האחרון, נגלה לעיניו פסל שגובהו כגובה החדר עצמו. ניצב לפני הקיר השחור. הארי נאלץ למתוח את צווארו כדי להביט למעלה אל הפנים הענקיים שמעליו. היו אלה פנים עתיקים שהזכירו פני קוף. עם זקן ארוך ודק שגלש כמעט עד לתחתית. פני קוף? חשבתי שזה נחש כל הזמן. כן, אני גם כאילו, מה הקשר קוף? אוקיי, טוב, בסדר. גם פעם ראשונה שמעת חשבתי מילה על שאנחנו קוף. הולכים לפגוש פסל של נחש, אבל זה קוף. אמרתי ג'וק, אני לא יודעת מה כאילו. הוא דובר גם את שפת הקופים? נגלה את זה עכשיו? איך אומרים את זה? נראה? קופפן? קופפן. קופיף. קופיקו. עם זקן ארוך ודק שגלש... קופפן זה יפה, אני חייב להגיד שקופפן זה יפה, נקרא לפרק קופפן. בסדר? יאללה. קופפני. יותם, תעשי טיפה מוזיקה טיפה יותר חלשה כשנשמע יותר אותנו, או שאותנו יותר חזקים. אני גם עם הפרעות קשב והמוזיקה כאילו מוציאה אותי מריכוז. היא יפה מאוד. כרגע אין כלום, אני לא יודע. לא. עם זקן ארוך ודק שגלש כמעט עד לתחתית חלוק האבן הארוך, שם עמדו על רצפת החדר החלקה שתי רגלי ענק אפורות, ובין אותן רגליים עם הפנים לרצפה, שכבה דמות קטנה בחלוק שחור ושיער אדום כאש. ג'יני! מלמל הארי. אין לו מושג איך זה אמור להישמע. לא, רגע. שתבינו. אין לו מושג מה אמור להיות בסצנה. הוא גם לא קרא את הספר איזה לא, שנתיים. עכשיו זה השלב שהיא... מיכאל, עכשיו היא לא תביים. עכשיו אני ממחישה למיכאל איך עושים. מיכאל, הוא נבהל, הוא סוף סוף רואה את ג'יני אחרי שהוא לא ראה אותה מלא זמן. אז זה ג'יני! זה כאילו היא פה! אבל כתוב מלמל, איך ממלמלים ג'יני? זה מילה עם שתי עברות. תנסה שוב. איך ממלמלים את זה? זה ייקח לנו שעות. עכשיו נזכרתי, חישבתי את זה כשעה, שכחתי שמאחורי הקלעים זה 3 שעות. כן. טוב, בסדר. יהיה לכם ערב ארוך. ג'יני! יפה. צעק הארי. תודה. מלמל הארי, רץ לעברה. איזה מלמל ואיזה נעליים. צרח! רץ לעברה וירד על ברכיו. ג'יני, אל תמותי. בבקשה, אל תמותי. הוא השליך את השרביט הצידה, תפס בכתפיה של ג'יני והפך אותה על גבה. פניה היו לבנים קשייש. עצור, היא מתה? אין מתה או לה לא? מתה, מתה או לא? יהרסו לנו את
את כל הזה. לא, היא לא מתה, אבל למרות שאני חושבת שאני ניחשתי באחד הפרקים שהיא שהיא תמות. כן מתה. עוד יהיה להם בגלל זה אני סיפור שואל. אהבה. לא, היא אבל זה מאוהבת לא מה בו. שקרה לכל אלה מתה או לא מתה? לא לא לחשוב מתה, עכשיו. לא לא מתה, מתה. לא מתה. לא מתה. לא מתה? לא. בדיוק, מה שמיכל רגע, אמר. שכחתי להסתכל עליכם. היא לא מתה. אני לא רואה מספיק טוב מפה. בסדר. פניה היו לבנים כשיש, ולא פחות קרים. אולם עיניה היו עצומות, כך שהיא לא הייתה מאובנת, אבל אם כך, כנראה שהיא... מתה. ג'יני, בבקשה תתעוררי. מלמל הארי נואשות וטלטל אותה. ראשה של ג'יני התגלגל מצד לצד. היא לא תתעורר. מה זה? מורן, מה אתה? לא הבנתי, אבל... לא רגע, הבנתי תכף מה אתה. נגלה, תכף נגלה. חכו? רשום להם מורן, לא רשום להם כתוב את לא השם. היה לנו, כתוב. מורן אומר, לא רשום להם את תתעורר. השם. מישהו... קלפר, מה עשית לה? וואי, המוזיקה, יואו. אני כאילו לא נושמת. הארי קפץ והסתובב על ברכיו. ילד גבוה עם שיער שחור נשען על העמוד הקרוב ביותר וצפה רגע, בו. ילד? סוף סוף כאילו דמות שהיא בן אדם ולא איזה עכביש או כן, משהו אבל כאילו. ילד, אבל ילד. מי זה הילד? אולי זה אולי הארי. זה מאלפוי. אולי זה הארי אולי זה אחר. מאלפוי. לא, זה מאלפוי מאלפוי. בלונדיני. לא, שיער שחור אולי היה זה אבא כתוב. אולי זה הארי האחר. במולטיברס. הארי... איזה כיף זה קהל גיקים. איחדת אין לי מושג מה... קלפר, אין לי מושג מה הבדיחה שאמרת, אבל אין להם מושג, אני לא יודע מה זה מולטיברס. זה האלטר אגו של הארי. אני יודעת מה זה מולטיברס. בסדר, אז... של מארוול, בטח. בפודקאסט של הבא של שלי מארוול, ושל כן, זה קלפר. התחיל במארוול פעם ראשונה. טוב, בוא נמשיך. תגלה להם על הפודקאסט הבא שלנו. תכף תראו. העמוד הקרוב ביותר... אתה יכול לחזור משפט אחורה? הנה. הארי קפץ... לא מצחיק. הארי קפץ והסתובב על ברכיו. ילד גבוה עם שיער שחור נשען על העמוד הקרוב ביותר וצפה בו. הוא נראה קצת מטושטש בקצוות, כאילו הארי התבונן בו מבעד לראי שרוט. מראי, זה הוא. אבל אי אפשר היה לטעות בו. תום? תום רידל? איך היינו יכולים לנחש את זה? לא יודע. אבל לא היינו יכולים לנחש, אני חשבתי, אבל זה ילד? תום הרי היה ילד ממזמן. רגע, כאילו. חשבנו אולי אולי זה- אם תום הוא אבא של הארי? לא, של... כן, היה לנו הימור כזה. כן, הימור טוב. מה אתם צוחקים? לא, אבל זה לא היה. אבל רגע, שנייה. תום זה כיף להם, הם רידל... יושבים עם הפוקפורן, כן. וכאילו מבסוטים עלינו. נו, תנחשו שטויות, תנחשו שטויות. זה כמו במשחק הדיונות, שמסתכלים עליהם, אנחנו בידור גם בזה לא צופים. לאנשים. רגע, אני רוצה לנתח את זה בצורה קצת איזה. תום רידל היה הבחור עם היומן. עם היומן. נכון. זה היומן שלו. היומן של רידל זה של נכון, תום רידל, והוא כן. היה אבל הוא בן איזה גילו 50 שנה של אחורה. הגריד. כן, אז זה כן. אומר שהוא אמור להיות עכשיו לא ילד, נכון, והוא לא סיפרו לנו שהוא מת או משהו. נכון. אולי הנשמה שלו בתוך גוף של ילד עכשיו? אולי. מה, הוא תקוע בחדר הסודות אולי? אני חושבת אולי. כמו דוסית, אני אומרת, איפה הנשמה יכולה להיות? אולי וואי, יש פה בגלל- מלא דוסים בקהל, איזה כיף! יואו! השם! אולי בגלל, אפרופו דוסים, אנחנו נגיע כנראה לשחרית בקצב הזה, אבל... אולי בגלל שהרי אז עשו לו עוול, לא? היה עוול שעשו לו. הביאו לו פרס. לא, אבל לא. הפרס היה כאילו, הוא רצה באמת, הוא גילה הרי. הוא רצה לחשוף את הוא הגריד, רצה כן. לחשוף את המפלצת ואת מה שקורה שם בחדר הסודות, ולא נתנו לו. ועשו הצגה ונתנו לו פרס כדי שהדבר הזה, מה שנקרא, ישתיקו את זה. אני לא זוכר. יכול להיות שהוא הפך, התעצבן, אסף את כל הכעס בפנים, ונהיה מרדן, הצטרף לכוחות האופל. יכול להיות. מה אתם אומרים, להמשיך אנחנו או שומעים ניחושים? תגובות, כאילו. ניחושים או להמשיך? מה אתם אומרים? אנחנו איתכם. יאללה, תמשיכו. רידל הנהן, מבלי להסיר את עיניו מפיו של הארי. מה זאת אומרת, היא לא תתעורר? אל תגיד לי שהיא... היא עדיין בחיים, אבל בקושי. זה אמרתי מניאק, לכם. לא יפה. אמרתי לכם אבל שהיא בחיים. גם אנחנו אמרנו, מה את רוצה? אני אמרתי. אל תוריד. הארי התבונן בו. תום רידל למד בהוגוורטס לפני 50 שנה, אבל הנה הוא עומד בו, ואור מוזר ערפילי זורח מסביבו. הוא נראה בן 16, ולא יום אחד יותר. אתה... רוח רפאים? זיכרון. זיכרון שנשמר בתוך יומן במשך 50 שנה. אוי לא רגע, הבנתי, למה אבל תגובות? אין יומן עכשיו, הוא רואה אותו מולו. כן, אבל הוא כאילו... טוב, תכף נראה. איך אפשר להיות זיכרון? רוני, תמשיכי.
לא מסתדר. טוב, כולנו מה, קצת זיכרונות, בסוף- בואי. בסוף הפרק הזה הארי הולך להתעורר למיטה שלו והכל היה חלום? ככה נגמר הספר השביעי. זה- שמעתי שיש גם שמיני. שיט, אמרתי אז- בספוילרים, יאללה. טוב, נגמר הפודקאסט. יאללה, כולם יעזבו איתי ביחד. טוב כדי חבל. הוא הצביע על הרצפה, סמוך לאצבעות רגליו הענקיות של הפסל. על הקרקע היה מוטל פתוח היומן השחור הקטן שהארי מצא בשירותים של מירטל המייללת. לרגע אחד, הארי טעה איך היומן הגיע לשם, אבל היו עניינים בוערים יותר שדרשו טיפול. אתה חייב לעזור לי, תום. אמר הארי, מרים שוב את ראשה של ג'יני. אנחנו חייבים להוציא אותה מכאן. יש בסיליסק. אני לא יודע בדיוק איפה הוא, אבל הוא יכול להגיע לכאן בכל רגע. בבקשה, עזור לי. רידל לא זז. הארי מזיע כולו, הצליח להרים מעט את ג'יני מהרצפה, ואז רחן להרים את השרביט שלו, אולם השרביט נעלם. ראית? לא, זה יותר מדי. ראית את, כאילו. מה? זה ראית כאילו מה? ראית את... הוא בא להגיד, ראית את כאילו, השרביט שלי? להשלים את המשפט. ראית את ה... ראית? ראית את ה... כן. יפה, יפה. הוא הרים את מבטו. רידל עדיין הסתכל עליו. אצבעותיו הארוכות שיחקו בשרביט של הארי. הנה, הוא רשע, הוא הפך להיות רשע. ככה עם הידיים כזה. מה פתאום? מה פתאום? בוא נראה, אולי. דבר, אתה רק פחות לפר מוצלח ישתף פה פעולה, בבוקר כן. פייס שלך. מה אתה מסתכל עליי ככה? בוא נראה. תודה. מנומס. למה הארי מודה לו? לא טוב. אמר הארי והושיט את ידו. חיוך התאווה בזווית פיו של רידל. הוא המשיך לנעוץ עיניים בהארי, משחק בשרביט כמשועמם. נעצור לפינת שפת גוף. חצי חיוך, פינוך מרושע. בזווית הפה, זה חיוך של בוז. אז ככה למדנו, יאללה. הופה. תקשיב, אמר הארי בדחיפות. רגליו מתחילות לקרוס תחת משקלה של ג'יני. אנחנו חייבים ללכת. עם הבסיליקס, למה הוא רוצה אותו? למה הוא קורא לו לבוא איתו? מה? לעזור לו עם ג'יני. כי אבל הוא בטוח הארי שהוא טוב. חושב הוא לא שרידל הוא מבין. טוב. אבל הוא רואה בן אדם שיש סביבו, משהו זורח סביבו, והוא... תמשיך, מה, תמשיך, מה? תמשיך. מה יכול לצאת טוב מזה? אם הבסיליסק יבוא... הוא לא יבוא לפני שיקראו לו. אני בשוק. הארי הוריד את ג'יני בחזרה על הרצפה. קשה היה לו לעמוד ולהחזיק אותה כך. הוא מחשף אותו? לא, הוא הניח אותה פשוט. תקרא. לא. תקרא. מה זאת אומרת? רגע. מה זאת אומרת? תחזיר לי את השרביט שלי, אני אולי אזדקק לו. עכשיו הוא נזכר שהוא לקח לו את השרביט? וגם הארי יחסית תמים יחסית, כאילו למשהו. אחרי כל מה שהוא עבר הוא כן, נשאר די כן. תמים. בתור אחד שרצחו את ההורים בגיל שנה, הוא קצת כן. קצת אופטימי. אני כבר לא חשדתי. עיפרון הוא כזה כמו אילור, בוא נחשוב באופטימיות. טוב, די, אני רוצה להמשיך. חיוכו של רידל התרחב. אתה לא תזדקק לו. הארי בהה בו. תבהה. תבהה בי, נו, מה קרה? שחקן טוטאלי. מה זאת אומרת? אני לא... הרבה מאוד זמן חיכיתי לרגע הזה, הארי פוטר, להזדמנות לראות אותך, לדבר איתך. הוא בעצם פיתה אותו עד עכשיו. פיתה או פיתן. פיתן. אתה, תראה. אני לא חושב שאתה קולט מה אמרתי לך. אנחנו נמצאים בתוך חדר הסודות. אפשר לדבר יותר מאוחר. נשאר תמים. אנחנו הולכים לדבר עכשיו. אמר רידל, עדיין מחייך חיוך רחב, והכניס את השרביט של הארי לכיס שלו. הארי הסתכל עליו. משהו מוזר התרחש כאן. וואלה. נפל לו האסימון. תודה. איך זה קרה לג'יני? זאת שאלה מעניינת, וגם סיפור די ארוך. אני מניח שהסיבה האמיתית שג'יני ויזלי הגיעה למצב הזה הייתה שהיא פתחה את ליבה ושיתפה זר בלתי נראה בכל הסודות שלה. אוי, לא. על מה אתה מדבר? היומן שלי. ג'יני הקטנה כותבת לתוכו כבר חודשים על גבי מה? חודשים. מספרת לי על כל החששות והטרדות המגחכים שלה. איך שהאחים שלה מקניטים אותה. שהיא נאלצה לבוא לבית הספר עם בגדים וספרים מחנויות יד שנייה. איך עיניו של רידל ברקו. היא דואגת שהארי פוטר המפורסם, הטוב לב הגדול, לעולם לא יתחיל לחבב אותה. מסכנה. אז רגע. אז מה שקורה זה שאני עדיין חושבת שרידל הוא הרע, ועכשיו... הוא היורש אז? מה גרם לך להסיק את אני לא זה? יודעת, רגע. אמרנו שהארי? לא, רגע, שנייה. ובגלל הסודות שג'יני כתבה לתוך המחברת, אז הוא ידע שככה הוא יוכל לפתות
את הארי לבוא אליו. לא יודעת למה הוא רוצה את הארי עדיין. כולם רוצים את הארי. יופי, לא. אולי. עליתי על משהו. רגע, יש לכם תגובה לזה? אני כבר רוצה להגיע לחלק רגע, של רגע, הגויים. בסדר, אני בסדר, יורדת. נו. אני גם. כל אותו זמן שעיניו של רידל לא סרו מפניו של הארי, היה בהם מבט כמעט רעב. אני באמת רעב, אז זה מתאים. איפה הפופקורן שלנו? הוא שם. פופקורן ומיקרופון זה לא. לא. פחות הולך. זה מאוד משעמם להקשיב לכל הצרות השוליות של ילדה בת 11, אבל הייתה לי סבלנות. כתבתי לה בחזרה, הייתי מבין, הייתי אדיב. איך. ג'יני פשוט התאהבה בי. אוי, לא. למה הוא חתיך? הוא זיכרון. אני לא יודעת. התאהבת פעם בזיכרון? אחלה זיכרון, אבל. אף אחד מעולם לא הבין אותי. תום, אני כל כך שמחה שיש לי את היומן הזה לכתוב בו את הסודות שלי. זה כמו להסתובב עם ידיד שיכול להיכנס לתוך הכיס. איך. יש פה בימוי. זה אני או שהקלטנו את זה? רגע, מה? זה אתה הצבע שלך, הקלטנו את זה. זה הצבע לא, שלך. לא, זה לא זה. לא. זה לא צחוק גבוה צחוק וקר. גבוה וקר. אין לי גבוה וקר, מה אני אעשה? אין לי, אז בוא. אילור, תעשה. כן, כזה. בשביל מה הקלטנו את זה? הופה. תגידו. כן, אל תדאג. זה קהל מרים. חבל שאין לנו אתכם בהקלטות, זה היה כאילו... אני הרבה פחות מחמיא להם בהקלטות. כן. זה יותר מדי טוב בשבילם עכשיו. כועס עלינו. רידל צחק צחוק גבוה וקר שלא התאים לו וגרם לשערות של עורפו של הארי לסמור. אם להעיד על עצמי, הארי, תמיד ידעתי איך להקסים את מי שהיה נחוץ לי. וכך ג'יני שפכה לתוכי את נבחי הנפש שלה. והנפש שלה הייתה במקרה בדיוק מה שרציתי. התחזקתי עוד ועוד, ניזון מהפחדים העמוקים ביותר שלה. מסודותיה האפלים ביותר. רגע. מישהו פה ראה דברים מוזרים? כן, הבנתי שזה ספוילרים קצת. זה בול! מה קורה בדברים מוזרים? אני אעשה סטורי, אל תתייחס. כן? תמשיך. יש שם דמות שניזונה מאנשים שהוא מהפחדים הורג. של אנשים? מהפחדים, כן. יאללה, איך פספסתי סטרנג'ר. בערך, משהו כזה. טוב, בסדר, אולי זה ספוילר קצת. מה, הרסתי עכשיו? זהו? לא, ללכת? לא. אתה יכול. אני מפוטר? כן. אל תגלה, אני לא ראיתי דברים מוזרים. אפשרנו 2. טוב, זה תורי, רגע, אפשר להמשיך? כן. כן. עד שהייתי הרבה יותר חזק מעלמה וויזלי הקטנה. מספיק חזק כדי להתחיל לשפוך לתוכה בחזרה חלק מהנפש שלי. מה זה אומר הם מעורבבים? כמו הם בשידוך. לא, הוא שולט מה זה עליה, הוא לשפוך? שולט עליה. על הנפש. לא, זה מה מניפולציה קורה שם? רגשית, הוא עושה לה מניפולציה רגשית. מה הולך בבית ספר הזה? ולמה הרווחה... המקום הכי לא בטוח כואבת? בעולם, למה מה? משרד החינוך לא בא? זה המקום הכי בטוח בעולם, מה יש לך? מה קורה שם? דמבלדור הלך, הכל מסתבר. למה אתה מתכוון? שאל הארי ופיו נהיה מאוד יבש, גם שלי. עוד לא ניחשת, הארי פוטר? ג'יני ויזלי פתחה את חדר הסודות. מה? היא היורשת? היא לא ידעה, אבל היא כזאת תמימה. איך היא פתחה את זה אם היא לא ידעה? רגע, הוא רגע, פתח. רק היורש רגע, יכול איתם, לפתוח איתם. את חדר הסודות? זה מה שכתוב על החדר, לא? לא. לא ידוע. אולי רידל הוא היורש, והוא השתמש בג'יני, שהיא בחיים עדיין, בשביל לפתוח שוב את חדר זה הסודות. מוטיב חוזר, כמו... כי הוא לא יכול בספר לעשות את הקודם. זה בעצמו. הוא כבר מת. אני לא עונה לך, כאילו. או זה שהוא לא כאילו. מת. אני לא יודעת. קיצור, מה שאמרתי, לא היה לי מילים, לרבוב, זה. קיצור, של מי עכשיו? אני. אה. ג'יני ויזלי פתחה את חדר הסודות. היא חנקה את התרנגולים בבית הספר, וציירה את הכתובות המאיימות על הקירות. היא שילחה את הנחש של סליטרין נגד 4 הבוץ דמים והחתולה של הסקיב. אז בגלל זה הייתה נורא מעוררת? לא, הוא משתמש בה, זה כמו בובה על חוט, הוא כאילו כישף אותה צריך את בדעות הגוף שלו שלה. ובאמונות שלו, בדיוק, הוא צריך את הגוף שלה בשביל לעשות את זה. תעשה לא בלחישה. לא. לא נראה לי שזה הלא שהוא עשה. הוא לא רשע. לא. כאילו, זה לא כזה שלא מאמין. לא. מה זה? לא. לא. אוקיי. לא. לא. זה יפה. אני אעשה לך מלא אופציות. לא. זהו, מסכנים. לא. הם בדרך זה כלל ליותם. זה ערוך. כן, כמובן. בהתחלה היא לא ידעה מה היא עושה. זה היה מאוד משעשע. הלוואי שהיית יכול לראות מה היא כתבה ביומן שלה במשך השנה. זה התחיל להיות הרבה יותר מעניין. תום היקר, הוא דקלם והביט בפניו המזועזעים של הארי. אני חושבת שאני מאבדת את הזיכרון שלי.
החלוק שלי מלא נוצות של תרנגול, ואני לא יודעת איך הם הגיעו לשם. תום היקר, אני לא זוכרת מה עשיתי בליל כל הקדושים, אבל חתולה הותקפה והבגדים שלי מלאים צבע. אוי, איזה מסכנה. תום היקר, פרסי כל הזמן אומר לי שאני חיוורת ולא מתנהגת כרגיל. אני חושבת שהוא חושד בי. הייתה עוד תקיפה היום, ואני לא יודעת איפה הייתי. תום, מה אני אעשה? אני חושבת שאני משתגעת. אני חושבת שאני זאת שתוקפת את כולם. תום! האגרופים של הארי נקמצו, ציפורניו חתכו בבשר של כפות ידיו. לקח הרבה זמן עד שהטיפשה הקטנה הזאת, ג'יני, הפסיקה לפתוח ביומן שלה. אבל בסוף החשד שלה התעורר, והיא ניסתה להיפטר ממנו. וכאן אתה נכנסת לתמונה, הארי. אתה מצאת את היומן. זה היית אתה. בדיוק האדם שהייתי הכי מעוניין לפגוש. ולמה כל כך רצית לפגוש אותי? אמר הארי. הכעס התחיל לגאות בתוכו והוא נאלץ להתאמץ כדי לדבר בקול יציב. אתה מבין? ג'יני סיפרה לי עליך הכל, הארי. את כל הסיפור המרתק שלך. העיניים שלו חלפו על צלקת הברק שעל מצחו של הארי, ומבטו נעשה רעב יותר. ידעתי שאני חייב לברר עליך עוד, לדבר איתך, לפגוש אותך, אם הייתי יכול. אז החלטתי להראות לך איך לכדתי את הגולם הזה, הגריד, כדי לזכות בביטחון שלך. הגריד הוא חבר שלי, אמר הארי, וקולו רעד כעת. ואתה הפללת אותו, נכון? חשבתי שסתם טעית, אבל... עכשיו זה מוקלט? זה עדיין אתה. עדיין אני? היא לא, תני צחוק גבוה וקר. שום צחוק גבוה, זה מתאים. זאת הייתה המילה שלי, מול המילה של הגריד, הארי. אתה יכול לתאר לעצמך איך זה נראה בעיניהם של ארמנדו דיפט הזקן. מצד אחד תום רידל, אני אבל מבריק, חסר הורים אבל כל כך חמיץ, מדריך בבית הספר, תלמיד למופת. מצד שני, הגריד הגדול המגושם, שמסתבך בצרות אחת לשבועיים, שמנסה לגדל גורים של אדם זאב מתחת למיטה שלו, שמתגנב אל היער האסור כדי להיאבק עם טרולים. אבל אני מודה, אפילו אני הופתעתי ממידת ההצלחה של התוכנית שלי. חשבתי שמישהו יקלוט שפשוט לא ייתכן שהגריד הוא היורש של סליטרין. לקח לי 5 שנים לברר כל מה שהייתי צריך בשביל לדעת על חדר הסודות, ולגלות את הדלת הסודית. כאילו להגריד יש מספיק שכל או כוח לעשות דבר כזה. רק המורה לשינוי צורה, דמבלדור, נהג כאילו הוא חושב שהגריד חף מפשע. הוא שכנע דיפט לאפשר להגריד להישאר בבית הספר, ולהכשיר אותו לתפקיד שומר הקרקעות. כן, אני חושב שאולי דמבלדור ניחש. דמבלדור מעולם לא אהב אותי כמו שאר המורים. למה הוא חושף אבל את כל התוכנית שלו? כאילו, הוא עוד לא סיים אותה. כי זה מה שראים עושים בסוף סרט. כן, בדיוק. זה הפורמט. או תמיד הם מספרים את כל תכנון הרע שלהם, ואז הם עושים את הדבר זה מה שהם שלו. עושים. הם חייבים. חייבים. הוא חכם, הוא לא לקח 5 שנים, לא לקח שנה, כאילו זה... טוב. בטח דמבלדור ראה מיד עם מי יש לו עסק. אין ספק שהוא פיקח עליי מקרוב אחרי שהגריד סולק. זה היה מאוד מרגיז. ידעתי שלא יהיה בטוח לפתוח שוב את החדר כל עוד אני לומד בבית הספר, אבל לא התכוונתי לבזבז את כל השנים הארוכות שביליתי בחיפושים אחריו. החלטתי להשאיר מאחורי יומן, שישמור בדפיו את עצמי... שישמר, נכון. שישמר בדפיו את עצמי בגיל 16. כך שיום אחד, עם קצת מזל, אני אוכל להוביל בעקבותיי עוד מישהו ולסיים את המלאכה הראויה של סלאזר סליטרין. הופה. למה, הוא לא סיים אז? זה לא, אבל זה בדיוק מה שאמרנו, שהוא השתמש עכשיו בג'יני בשביל לעשות את זה. אולי, למה הוא לא סיים את זה אז? רגע, יש לי ניחוש. מותר נחש? לא. אולי רידל לא תמיד כמו שהוא נראה. וואו. אבל אז זה מדהים אותי, איפה לא קרה? איזה יופי של הצלחה, שכאילו גם פה טעינו לחשוב שרידל הוא סבבה. אני לא מבין לא איך חשדתי ברידל. נכון. זה גם היה כאילו... אבל מה הוא רוצה מהארי? כי הוא דמות ישנה. מה הוא רוצה מהארי, מסכן? הוא דמות לא חיה. לא, הוא לא רק דמות כולם ישנה. משהו רוצים משהו הוא מהארי. גם דמות נישתית אבל, כאילו, דמות מה שמענו לא, עליו? אבל- שמענו עליו במסגרת היומן, אבל דווקא אנחנו ראינו אותו וזהו. כמישהו שנותן עוד מידע להארי, דווקא התלהבנו ממנו. כן. חשבתי שיחק שהוא בנו. איש טוב. אולי הוא איש טוב בסוף. לא. הוא לא איש טוב. בסוף, אתה יודע, לך תדעי. אולי במחזה בספר 8. נכון, היום שמעתי שיש אולי. גם היום מחזה. שמענו שיש ספר 8. לא, מי סיפר לכם את זה? זה יואו! ספוילר? זה לא ספוילר. מה ספוילר בזה? יש לי משהו... מה המידע בסוף הזה יש לי משהו רלוונטי להגיד על עבורנו? ספוילרים. יש לי שיחה איתכם בסוף. רוצה לדבר איתכם. אם יש לך ספוילר, לא, אין לי ספוילר, אני רוצה לדבר. לא אוקיי. משנה, אחר כך. בסדר. מיכאל. בהתרסה. מיכאל, אל תקרא את הבימוי בבקשה. תודה. אל תהיה כל כך עצוב. הוא מקריא את ההנחיות בימוי. זה לא קרה, אף אחד לא מת הפעם. זה התרסה?
זה לא קרה, אף אחד לא כאילו עצבים. בעצבים, אוקיי. זה לא קרה. אף אחד לא מת הפעם, אפילו לא החתולה. תוך כמה שעות שיקוי הדודאים יהיה מוכן, וכל מי שהוא בא יחזור לקדמותו. לא סיפרתי לך, שכבר לא מעניין אותי להרוג בוץ דמים, זה כמה חודשים שהמטרה החדשה שלי היא להרוג אותך. פתאום יש לך, פתאום יש לך. קול של איש רע. רוני זעת. הארי בהבו. תאר לעצמך כמה כעסתי, כשבפעם הבאה שהיומן שלי נפתח, זאת הייתה ג'יני שכתבה בו ולא אתה. היא ראתה אותך עם היומן, אתה מבין? ונבהלה. מה יקרה אם תגלה איך להפעיל אותו, והוא יפלוט לעיניך את כל הסודות שלה? ועוד גרוע מזה, מה יקרה אם אני אגלה לך מי חנק לתרנגולים? אז הטיפשונת הקטנה חיכתה עד שלא היה אף אחד בחדר השינה שלך, וגנבה אותו בחזרה. מה שהיה בחדר אז. כל הבלגן. כן, שזה נעלם לו. אבל אני ידעתי מה לעשות. היה לי ברור שעלית לעקבותיו של היורש של סליטרין. מכל מה שג'יני סיפרה לי עליך, ידעתי שתעשה כל מה שצריך כדי לפתור את התעלומה. במיוחד עם אחת החברות הטובות ביותר שלך הותקפה. וג'יני סיפרה לי שכל התלמידים בבית הספר התרגשו מזה שאתה לחשנן. אז הכרחתי את ג'יני, אני צריך להגיד את זה אחרת? לחשנן? זה... לחשנן. זה, יש פה, זה... מלחש. נגיד לחשנן ונזרום על זה, אחרי זה תקנו אותי, בסדר? אז זה שלה על הקיר, ולרדת הנה לחכות. היא נאבקה ובכתה, וזה התחיל להיות מאוד משעמם. אבל נשארו בה כבר הרבה חיים. אבל לא נשארו בה כבר הרבה חיים. יואו, הוא פשוט החריב אותה. לא, טעות בפרופורציה. אבל לא נשארו בה כבר הרבה חיים. היא שפכה יותר מדי לתוך היומן, לתוכי. מספיק כדי לאפשר לי להשתחרר סוף סוף מדפיו. ציפיתי לבואך מאז שהגענו לכאן. ידעתי שתבוא. יש לי הרבה שאלות לשאול אותך. הארי פוטר? בגלל זה דובי לא רצה שהוא יבוא לבית ספר. אבל איך דובי קשור לרידל, אנחנו עוד לא יודעים. גם, אתם זוכרים שהוא אמר גם שדובי והתנועות של ג'יני היו דומות? אולי זה קשור? כן. מה? מי אמר את זה? אז מה, אתם מפחידים אותי? לא, אולי אנחנו לא זוכרים. זה בספר הכשר. זה במצונזר. שנכון שהיא באה להגיד לו משהו, והיא ממש ממש בלחץ. נכון? כן, כן. ואז יש שם איזה הערה שהתנועות שלה דומות כן, לדובי. נכון. תראי כמה שיש פה עם הספר, אז הם מעניין. יכולים לבדוק אותך. כפיים כל הכבוד מגיע, אז כן, זה היה יפה. כמו מה? סינן הארי, אגרופיו עדיין קמוצים. טוב. אמר רידל, מחייך חיוך נעים. תחייך חיוך נעים. כמו פרסומת לרופא שיניים. איך זה שתינוק, ללא כל כישרון יוצא דופן, לקסמים, הצליח להביס את הקוסם הגדול בכל הזמנים? איך קרה שאתה יצאת מהעימות הזה שלם, מלבד צלקת, אבל הכוחות של הלורד וולדמורט הושמדו? נו, שאלת השאלות. הארי לא יודע לענות על השאלה הזאת. כן. זה לא הפעם הראשונה שהוא מוזכר בספר הזה? מי? וולדמורט? וולדמורט? יש מצב. בספר השני, כן, נראה לי בספר שאתה השני. צודק. חוץ מבתקציר שלה בהתחלה. תבדקו, מי בודק? הנה, זה אוריאל שם, מה זה? איפה? טוב. טעיתי. סליחה. טעית. קרוב, אבל היית קרוב. זה אשלח אותך לפינה עוד מעט. שנייה. ברק אדום ומוזר הופיע בעיניו הרעבות. מה אכפת לך איך נמלטתי? רגע, עצור. מה זה? תריץ שיספיק לקרוא, ותעצור אחרי זה. מה אכפת לך איך נמלטתי? להמשיך את זה גם? כן, כן. וולדמורט היה אחרי תקופתך. וולדמורט הוא העבר, ההווה והעתיד שלי, הארי פוטר. לא הבנתי, אז עכשיו וולדמורט השתלט על רידל? מה אתם חושבים? לא. מה? פעם קודם. תמשיכו. וולדמורט השתלט לא עליו? חשבנו שניפטר ממנו כל אל כך תסתכלו מהר. אחורה, אל תסתכלו אחורה. אל תסתכלו אחורה. מה יש שם? מה אתה מה עושה? יש אתה שם? לא יכול להגיד תסתכלו לנו אחורה. נורא ככה. מצחיק את כולם. זה מה משהו זה? ממש יפה שאתה מסע, אז אסור לך אני להסתכל. חייבת. אסור לנו רוני, להסתכל. תמשיכו. זה כמו אשת לוט. אני מסתכלת. לא להסתכל, לא להסתכל. רוני, זה כמו אשת לוט. לא להסתכל. אנחנו נציב מלח. לא רואים החבאתי. וואלה, מיכאל, ביציאת דוסית, תפעיל עכשיו שוב. אני רוצה להסתכל. תמשיכו לקרוא. יאללה. יואו, איזו התעללות. לא מסתכלים. אני אומרת לכם, היא לא הסתכלה. רגע, לא, אני ראיתי שהתחיל לכתוב משהו, אבל לא הבנתי מה כתוב. למי שמאזין לזה בפרק לא פה בקהל, הייתם צריכים להיות פה פשוט. אני חייב להגיד, אני תכננתי שמה שקרה יקראו את זה ולא יחפרו, ואז זה אמור להסתנכן באמת יפה. חשבת סתם, אתה שלא כל כך לא נחפור? מכיר אותנו. אז תמשיכו. אבל היינו שומעים שהקהל מגיב, אז היינו מסתכלים אחורה. טוב, חברים, רגע. למה אכפת לו מזה? למה אכפת לו אם כבר מוולדמורט? עצרנו אז. אז אני נחשתי משהו שנראה לי די מפגר לפי הצחוקים של כולם בקהל, אבל... יכול להיות שהם לא צחקו מזה, אל תהיי בטוחה.
כמו שהרי וולדמורט השתלט על המורה, מה שמו בספר קווירל, הראשון, קווירל, אז אולי עכשיו הוא מוצא את נוכחותו בחדש בוולדמורט? אולי. וולדמורט ברידל. וולדמורט ברידל. כן. אולי, יכול להיות. איבדתי את זה. אבל מתי נוצר ביניהם של הקשר? רידל. מתי כי נוצר הוא ביניהם כבר הקשר? חלש מדי בשביל להיות בגוף של בן אדם אמיתי, אז הוא עכשיו צריך לתקוף זיכרון, רוח, כזה. אוקיי. אתה מבין? כי הרי אמרנו חושבת שהוא אוהב שהכוחות של זיכרונות? וולדמורט נחלשו, והוא לא יכל כבר להיות בן אדם בזכות עצמו, אז הוא היה צריך להשתלט אני רק אומר שאילור לא יודעת ברח כלום. לי שוב השמו. והיא בתוך הניחוש. טוב, אני חושב שאפשר להמשיך, כי הקהל בא בגדול בשביל זה. אז, אוקיי. הוא שלף מכיסו את השרביט של הארי והחל להניע... לאט, סליחה. אבל... איתם. מההתחלה. והחל להניע... אנחנו צריכים את זה להקלטה, צריך את זה אחורה. בשביל ההקלטה. הנה, בסדר. סליחה, בימוי. הוא שלף מכיסו את השרביט של הארי, והחל להניע אותו, כותב באוויר 3 מילים נוצצות. תום ונדרולו רידל. זה מה שהיה כתוב מאחורה, נכון? כן. הופה. לא! פאק! טוב. אני צדקתי! תסתכלו, לכו, תעמדו, תסתכלו. ראינו. תראו שוב, תעמדו שנייה. אני הבנתי, זה תעמדו, סיכול אותיות. תעמדו שנייה. תעמדו שנייה. איפה זה לעמוד שם? תעמדו. בעולם. תסתובבו למסך, יותם, שים התחלה. אוקיי. אז לטובת הצופים המאזינים בבית, כרגע הם רואים ראינו את זה, למה הקמת אותו? כיתוב שאני הלורד וולדמורט. כל האפקט, יותם השקיע פה באפקט. אני השקעתי פה באפקט. ככה הארי ראה את זה, שתרגישו את האווירה. זה באמת נראה קצת מוקוף. אני המספר שנייה. ואז הניף את השרביט פעם אחת, והאותיות שהרכיבו את שמו הסתדרו מחדש. רגע. הקסם לא עבד. אני אמרתי, אני סנכרנתי את זה. רגע. עכשיו? הופה! אני לורד וולדמורט. בלי מילים. וואו. אתה מבין? זה היה שם שכבר התחלתי להשתמש בו בהוגוורטס, אבל כמובן רק באוזניהם של חבריי הקרובים ביותר. מה, הייתי אמור להשתמש בשם המטונף של האבא המוגלגי שלי לנצח? אני שברוקאי זורם דמו של סלאזר סליטרין עצמו מצד אמי? שאני אשמור על השם של חילה מוגל פשוט? שנטש אותי עוד לפני שנולדתי? קיצור, אישיו של אבא, וכל זה issues. בגלל שיש לו בעיות עם אבא. הנה, זה מה שאמרתי, אבל שהוא כאילו כעס וכעס וולדמורט, וכעס. אבא שלו הוא מוגל? גוגל מוגל? מסתבר. לא, אבל אנחנו ידענו שהוא מהמוגלגים, בגלל שבגלל זה המנהל בית ספר רצה לשלוח אותו הביתה. את תום רידל? את תום רידל, ושהוא לא יישאר, אז הוא... כי זה מסוכן בשבילו להישאר בבית הספר. אז הוא למד עם ההורים של הארי. אנחנו לא יודעים את זה. לא בטוח שאתם בילו על הזמנים. ימי אותם. כאילו, למה? זה 50 שנה אחורה בערך, לא? ההורים שלך גדולים ממך ב-50 שנה ככה? ב-40 שנה? בסדר, יש שם אנשים בני אבל 900. לא, יש, אבל כאילו. אבל ההורים הארי שלו בן מתו 11. עשור לפני, 12 שנה יכול לפני. להיות, אנחנו נראה את זה. אל תגידי יכול להיות. טוב, אני יכול להמשיך? קלפר, אתה לא יודע. צפן. אני לא יודע כלום. כמה אומץ יש לוולדמורט, הוא פעם אחת לא הצליח להרוג את הארי פוטר, ועכשיו הוא מנסה שוב. בוא'נה, הוא בן 7 אדם ספרים בלתי מנסה. ממש נראה. אמיץ, אולי הוא בגריפינדור היה. שאני אשמור על השם של חילה מוגל פשוט, שנטש אותי עוד לפני שנולדתי, רק בגלל שהוא גילה שאשתו מכשפה? לא, הארי. המצאתי לעצמי שם חדש. שם שידעתי שיום אחד קוסמים בכל העולם מפחדו להגיד אותו בקול. אחרי שאני אהפוך לקוסם הגדול ביותר בעולם. מוחו של הארי כאילו נתקע. הוא בהה ברידל בקהות חושים. הילד המיותם הזה שגדל ורצח את הוריו של הארי בעצמו, וכל כך הרבה דברים אחרים, לבסוף הוא אילץ את עצמו לדבר. אתה לא. איזה מסכן הארי פוטר. זה כל שקט בנפילה. לך יש הכי הרבה בימוי בעייתי. מה אתם רוצים ממני? אתה לא. מה? אתה לא הקוסם כאילו. אתה לא הקוסם הכי גדול. יענו. לא, אבל הבימוי שלכם, אני מנסה אתה לא הקוסם. רק אתה לא. אבל בכעס. כעס. תראה לי שוב את הטקסט. אתה לא. אתה לא. 2 מילים. אתה לא. לא מה. מסכן, רשום לו מתנשם במהירות. מיכאל יש לו את כל הוראות הבימוי הכי קשות שיש. יותם, מה? תאשים את ג'יי קיי. מה? אנחנו, סליחה.
לא הקוסם, אני לא מתנשם במהירות. בסדר. לא הקוסם הכי גדול בעולם. אמר הארי, מתנשם באיטיות. היא שינתה. מעולה. מצטער לאכזב אותך וכל זה, אבל הקוסם הגדול בעולם הוא אלבוס. אלבוס דמבלדור. כולם אלבוס אומרים את זה. דמבלדור. וואו, כן, כן. כולם בראש לא פה, שומע אלבוס, אותי כל פרסיבל. נגביר אותך? שומע אותך. כן? אוקיי. אפילו כשהיית בשיא הכוח שלך, לא העזת לבוא להשתלט על הוגוורטס. דמבלדור הבין מי אתה עוד כשהיית תלמיד כאן, והוא עדיין מפחיד אותך, עד עצם היום הזה, איפה שלא תהיה בימינו. החיוך נמחק מפניו של רידל, ובמקומו הופיעה הבעה מכוערת מאוד. תעשה הבאה מכוערת. רגיל. הרמת לו להנחתה, כאילו. ברור. מה לעשות? עצם הזיכרון שלי הצליח לסלק את דמבלדור מהטירה הזאת. הוא עוד לא הסתלק לגמרי. כן, בסדר, טוב. כן. הוא דיבר סתם, ניסה להפחיד רגע, את רידל. היית עליי. הוא דיבר סתם, ניסה להפחיד את רידל, מייחל יותר מאשר מאמין שדבריו הם אמת. רידל פתח את פיו, אך קפא במקום. מוזיקה בקעה מאיפשהו. אשכרה חיפשתי מוזיקה בוקעת מאיפשהו. נכון. פליי מזה. רגע, אל תעשו. או, הנה. מוזיקה בקעה מאיפשהו. רידל הסתובב במקומו והביט אל תוך חדר ריק. המוזיקה הלכה והתעצמה, היא הייתה מוזרה, מצמררת, שלא מן העולם הזה. היא סמרה את השערות על קרקפתו של הארי וגרמה לליבו להרגיש כאילו תפתח כפליים מגודלו, תפתח כפליים מגודלו, טפח. להרגיש כאילו טפח כפליים מגודלו הטבעי. ואז, כשהמוזיקה גברה, עד שהארי חש אותה רוטטת בצלעותיו, פרצו להבות בראש העמוד הקרוב ביותר, ציפור אדומה בגודל של ברבור הופיעה, מצייצת את המוזיקה המוזרה שלה אל התקרה הכמורה. היה לה זנב ארוך, מנסנץ, זה הציפור על הכריכה. על הכריכה! חתיכת ניחוש. באורך של זנב של טווס ותופרי זהב מבהיקים שלפתו צרור מרופט. שנייה אחר כך, הציפור עפה ישר אל הארי. היא שמטה לרגליו את הצרור הסמרטוטי, ואז נחתה בכבדות על כתפו. אחרי שהציפור הדקה לגופה את כנפי הענק שלה, הארי הרים את מבטו וראה שיש לה מקור ארוך, זהוב, ועיניים כמו זוג חרוזים שחורים. הציפור הפסיקה לשיר. היא עמדה דוממת וחמה צמודה ללחיו של הארי, והתבוננה ממושכות ברידל. זה עוף חול. אמר רידל, מחזיר אליה מבט ערמומי. פוקס? פוקס? לחש הארי, פוקס. והוא מרגיש את תפריו, אומרים? כן, תפריו זהובים. תפריו הזהובים של העוף מתהדקים בעדינות על כתפו. וזאת... אמר רידל, מורה הפעם על הצרור מסמורטט. מסמורטט, שפוקס שמט ארצה. זאת מצנפת המיון הישנה של בית הספר. הוא באמת צדק. פרומה, מלוכלכת ומלאת טלאים שכבה המצנפת מוטלת ללא ניע לרגליו של הארי. זה עכשיו, אורן. אילור. להמשיך? רידל התחיל שוב לצחוק. תמשיכי. הוא צחק כל כך עד שצחוקו הדהד ברחבי החדר, כאילו 10 רידלים צוחקים בו זמנית. שים את זה שוב, שישמעו את 10 רידלים. אני לא טוב בצחוקים. אני רציני. זה מה שדמבלדור שולח למי שמגן עליו? ציפור שיר וכובע ישן? אתה מרגיש אמיץ, הארי פוטר? אתה מרגיש מוגן עכשיו? רגע. דמבלדור שלח את זה? לא הבנתי, אני חשבתי עכשיו שהציפור קשורה לרידל, אבל לרידל. כאילו... עוף החול זה חייב להיות משהו טוב, זה כאילו... רגע, הוא ראה את עוף החול רגע, בוא במשרד שלו. נזכר, מה היה הסיפור הוא עם ראה עוף את החול? עוף החול במשרד שלו. שהוא מת ואז הוא חי מחדש, זה אני זוכרת. הוא ראה אותו במשרד שלו. נכון, אבל מה הסיפור עושה? יש לה איזה לא יודע. סגולות מסוימות שהם סיפרו על זה, לא? עזבי, הוא היה במשרד שלו ועכשיו הוא בא לשם, זה זה קשור לא היה לדמבלדור. משרד של אם דמבלדור. דמבלדור לא כן, בדרך נמשיך. עכשיו... בוא נמשיך. לא, זה היה אני המשרד של מסובסדת. המנהל הקודם. לא, זה היה אצל דמבלדור, נכון? שהוא זה היה בא- אצל דמבלדור. זה היה אצל דמבלדור? כן, ויש לו סגולות. יש לו סגולות, נכון? כן, דיברנו על זה. אני לא זוכרת מה הסגולות. תזכרי, תוך כדי מתישהו. בוא נגלה. אולי בפרק הבא. קלפר, זה אבל לא אתה- ספוילר, אתה יכול לגלות לנו. אין זמן לזה, אילור. אני לא זוכר. אתה יכול לגלות לנו אם דמבלדור נחשפת. בדרך. גם אורן לא יודע אני כלום. צריכה לדעת. כן. מה? אני צריכה לדעת אם דמבלדור בדרך.
פשוט כאילו... אולי. חסר. איפה לוקארט? למה לוקארט לא מציל את המצב? לוקארט לוקארט ארז כבר, שכוב כאילו. איפשהו לא, הוא שוכב מאחורי בזה. הלבנים. בוא לוקארט נמשיך, עוד בוא נמשיך. יפתיע, הוא אנחנו יפציע. בזמנים. אוקיי. הארי לא השיב. אולי הוא לא יודע איך פוקס או מצנפת יוכלו לעזור לו, אבל הוא כבר לא לבד, והוא המתין בביטחון גובר שרידל יפסיק לצחוק. ניגש לעניין, הארי. אמר רידל, עדיין מחייך חיוך רחב. פעמיים בעבר שלך, בעתיד שלי, נפגשנו. ופעמיים לא הצלחתי להרוג אותך. איך נשארת בחיים? ספר לי הכל. ככל שתאריך בדיבורים, כך יתארכו מעט גם החיים שלך. הארי חשב במהירות, שוקל את האפשרויות שניצבו בפניו. השרביט היה בידי רידל. אצלו היה פוקס ומצנפת המיון, שאף אחד מהם לא יועיל לו במיוחד בדו-קרב. המצב באמת לא נראה כל כך טוב, אבל כל זמן שרידל המשיך לעמוד שם, חייה של ג'יני הלכו ואזלו. ובינתיים, הארי שם לב פתאום, הדמות של רידל הלכה ונהייתה ברורה יותר, מוצקה יותר. אם אין ברירה, אלא לקיים דו-קרב בינו לבין רידל, מוטב מוקדם מאשר מאוחר. אף אחד לא יודע למה איבדת את הכוחות שלך כשתקפת אותי. אני בעצמי לא יודע, אבל אני יודע למה לא הצלחת להרוג אותי. בגלל שאימא שלי מתה כדי להציל אותי. אימא שלי, ילדה שמוגלגים פשוטים. כל גופו רועד מרוב זעם עצור. היא מנעה ממך להרוג אותי, ואני ראיתי מי אתה באמת. ראיתי אותך בשנה שעברה. אתה שבר כלי, אתה בקושי חי, הכוח שלך הכשיל אותך, אתה חי במסתור, אתה מכוער, אתה דוחה. המשפט הכי ומוציא את מתאים, כל מכל העלילה של ג'יי-קיי, המשפט הכי מתאים שילד בן 12 יגיד. חד באמת. משמעית. אבל אני כאילו בא לי להגיד שכאילו הארי עד עכשיו הרגיש לי שהוא מה זה לא מחובר, כאילו לא מחובר, הוא קצת היה תמים ולא... למה? ועכשיו הוא קצת... עכשיו, פתאום בסצנה הזאת, הוא מתעורר על החיים שלו, כאילו. אבל עושה לקח לו. כישורי המשחק אבל טוב, שלי. תחשבו איזה אלם הוא נכון. נמצא בו מסכן, כאילו, בוא בכל זאת, נמשיך. סיטואציה, לחיצה. פניו של רידל התעוותו, ואז הוא אנס אותם לעטות שוב חיוך איום. כך, אז אמא שלך מתה כדי להציל אותך, כן. זה קסם נגד חזק ביותר, אני מבין עכשיו. אין בך שום דבר מיוחד למרות הכל. טעיתי, אתה מבין? כי יש בינינו הרבה דברים משותפים, הארי פוטר. גם אתה בטח שמת לב, בעורקי שנינו זורם דם מעורב, יתומים שגדלו אצל מוגלגים, אולי שני הלחשננים היחידים שלמדו בהוגוורטס מאז סליטרין הגדול בעצמו, אנחנו אפילו קצת דומים. כן, הוא אמר צבע שיער שחור. אבל למרות הכל, רק המזל הוא שהציל אותך ממני. זה כל מה שרציתי לדעת. ובפעם השנייה זה היה דמבלדור, לא? בדיוק, אני מנסה להיזכר מה איך נגמר הפעם הקודמת. נו, אני עם לא ההוא זוכרת. שהפנים כן. מאחורה... הוא שם ידיים על... לא, עם זה אני הארץ. זוכרת, עם נו. הבובו, כן. זה, כן. עם הבובו. כן. אני ניסיתי לא להגיד בובו הפרק, ואת באה עם בובו. הבאתי לבד. קיבלה על זה כסף, מה אתה חושב? רק אחרי שיצאתי מהבית נזכרתי שתכננתי באירוע הבא לבוא עם בובו הפודקאסט סגול. בחסות, הבובו של רוני. היא פורשת, לא פותחת חזרה חנות. אליי, מייצרת את הבובו, אם לא חזרה אליי, באמת, ניסיתי, מבטיחה. סגרתי את החסות כבר. שלחתי לה 1,000 עונה הודעות, לא הבאה. ענתה. אוקיי, בסדר. הארי עמד דרוך וחיכה שרידל יניף את השרביט, אבל החיוך המעוות של רידל התרחב שוב. ועכשיו, הארי, אני הולך ללמד אותך משהו. בוא נבדוק את הכוחות של לורד וולדמורט, יורשו של סלאזר סליטרין, מול הארי פוטר המפורסם, וכלי הנשק הטובים ביותר שדמבלדור סיפק לו. מבטו המשועשע חלף על פני פוקס ומצנפת המיון, והוא פנה והתרחק. הארי, שפחד, החל להתפשט. שהפחד החל. ככה זה בהקלטה. שהארי התפשט. הפחד מקלפר. הארי שהפחד החל להתפשט. הארי, שהפחד... רגע, זה להקלטה. סליחה, נכון. אני לא חותך את זה. אנחנו משקיעים גם באלה שבבית. היי, לא, מה זה? מה זה? סליחה, באמת. הפכתי את זה לפורנוגרפי. לא סתם אמרו לכם שהספר השלישי מתחיל בוגר יותר. טוב. אל תמחאו כפיים כאלה דברים בבקשה. אל תעודדו אותנו. יש דברים שלא צריך לעודד אותנו אליהם. גועל היא לא עוד תסיים את נפש. השלוק ואנחנו נמשיך. הארי, שהפחד החל להתפשט במעלה גופו דרך רגליו המשותקות, הביט ברידל מה? צוחקת מהזה, סליחה. הביט ברידל שנעצר בין העמודים הגבוהים והתבונן מעלה אל פני האבן של סלידרין. גבוה מעליו בחשיכה החלקית. רידל פער את פיו והשמיע לחישה מסתננת. אבל הארי הבין מה הוא אמר. דבר אליי, סליטרין, הגדול בארבעת המייסדים של הוגוורטס. מה זה דבר אליי? הוא שם? קלפר, כתוב לך הפסל. לחישה.
בסדר, אבל שכחתי כמו רכישה. עוד פעם. דבר אליי, סליטרין. זה נשמע מוזר מאוד. זה נורא מטריד. זה נורא מטריד. יותם, אתה יכול. הגדול בארבעת המייסדים של הוגוורטס. הארי הסתובב במקום כדי להסתכל על הפסל, ופוקס התנודד על כתפו. פני האבן האדירים של סלית'רין החלו לזוז. הלום פחד, הארי ראה את פיו נפער ומתרחב, עד שנוצר פתח גדול ושחור. ומשהו זז שם בתוך פיו של הפסל. משהו זחל ועלה מתוך מעמקיו. הארי הלך לאחור עד שנתקל בקיר החדר החשוך. וכשעצם את עיניו, הוא הרגיש את כנפו של פוקס מחליקה על לחיו תוך שהוא ממריא. הארי רצה לצעוק, אל תעזוב אותי! אבל איזה סיכוי יש לעוף חול נגד מלך הנחשים. הנה הנחש. לחששן, כן, זה בגלל זה הוא שמע. כן, הנה, מאחוריכם, תסתכלו. רואים עיניים. מה? לא רואים. אתם לא רואים, בסדר. לא, רואים את זה קצת למעלה. רואים עיניים קצת. כן. משהו פגע ברצפת האבן של החדר, והארי הרגיש את הרעידות העוברות בה. הוא ידע מה קורה, הרגיש את זה. כמעט היה מסוגל לראות את הנחש הענק גולש מתוך פיו של סלית'רין, ואז הוא שמע את קולו המלחש של רידל. הרוג אותו! הבסיליסק נע לעבר הארי. הוא שמע את הגוף הענק זוכה לאיתו על הרצפה המאובקת. בעיניים עצומות בחוזקה, הארי החל לרוץ הצידה, ולמרות עברונו, ידיו מושטות לפניו מגשש את דרכו. רידל צחק. הארי מעד. הנה, אתה יודע גם בלי הקלטה לצחוק. הוא נפל בחבטה על רצפת האבן, וטעם של דם פשט בפיו. הנחש היה מרוחק ממנו מטרים ספורים בלבד, והוא שמע אותו מתקרב. ואז נשמע קול חרחור מפצפץ ממש מעליו, ומשהו כבד פגע בהארי כל כך חזק עד שהוא הותח אל הקיר. בעודו ממתין לניבים שינעצו בגופו, הוא שמע עוד לחישות מחרחרות ומשהו מצלף שוב ושוב בעמודים. מצליף. הוא לא יכל עוד להתאפק. הוא פתח את עיניו מספיק עד כדי להציץ על המתרחש. הנחש הענקי, ירוק כמו רעל, עבה כמו גזע של עץ אלון זקן, הרים את עצמו באוויר, וראשו השטוח הגדול התנופף לכל עבר בין העמודים. הארי רעד, והתכונן לעצום את עיניו אם היצור הסתובב, ואז ראה מה הסיח את דעתו של הנחש. פוקס ריחף סביב ראשו, והבסיליסק התאמץ להקיש אותו בניבים ארוכים ודקים כחרבות. פוקס עט על המפלצת, מקורו הארוך צלל, ומטר פתאומי של דם כהה ריסס את הרצפה. זנבו של הנחש הצליף כה וכה, כמעט פגע בהארי. ולפני שהארי הספיק לעצום את עיניו, הוא הסתובב. הארי הביט הישר לתוך פניו, וראה שעיניו, שתי עיניו הגדולות, הבולטות והצהובות, נוקרו על ידי עוף החול, והדם זב לרצפה, והנחש לחשש בייסורים. לא, עזוב את הציפור, עזוב את הציפור! הילד מאחוריך, אתה עוד יכול להריח אותו! הרוג אותו! הנחש העיוור התנדנד מבולבל אך עדיין קטלני. פוקס חג סביב ראשו, שורק את שירו המוזר, מנקר מפעם לפעם בכיוון האף עטוי הקסקסים של הבסיליסק, בעוד הדם ממשיך לזרום מעיניו. תעזרו לי, תעזרו לי. מלמל הארי בקדחנות. מישהו, משהו. זנבו של הנחש שוב התפתל על הרצפה. הארי זז כדי להתחמק ממנו. משהו רך פגע בפניו. הבסיליסק טיטה את מצנפת המיון הישר אל תוך ידיו של הארי. הארי אחז בה. היא הייתה הדבר האחרון שנותר לו, הסיכוי האחרון. הוא משך אותה על ראשו והשתטח על הרצפה, בשעה שזנבו של הבסיליסק הצליף לעברו פעם נוספת. עזרי לי, עזרי לי. רגע, הוא פגעו בו גם? עוד לא. הוא פצוע? עוד לא. לא הבנתי אז מה הוא לא קרה לו, כזה. למה הוא כזה חלש? אז הוא לא חלש. מה, הוא מול נחש ענק, מה תעשי? הוא מבוהל. אוקיי, בסדר, טוב. רגע, מה אתם תעשו בשלב הזה, במצב שלו? מה הוא יעשה עם המצנפת? איך המצנפת תעזור לו? כאילו לא, בינתיים לא אני קצת הרביצו לו. מתבאסת על הארי. מה זה שיעשה? מה את מתבאסת? גם למה שמצנפת תעזור? כאילו. זה נכון. לא, אבל פשוט לא. אני כאילו מרגישה שהוא פתאום לא עושה כלום בעצמו ושהכל עוזרים לה מסביב. אז הוא תרמית? טוב, הארי אולי את פוטר כן הוא קראת. תרמית? הוא בעצם מגלה את אלוהים בשלב הזה, וחוזר הופה. בתשובה. תודה, אפשר ללכת. קצת הדתה. הוא מגלה דמבלדור אולי דמבלדור יבוא עכשיו, לא? דמבלדור עזר לו בזה שהוא שלח את עוף החול. לא קארט יבוא ויציל אותו. אוקיי. עכשיו. תקשיבו, יש לג'יי קיי רולינג קטע עם כובעים, נכון? גם פעם קודמת זה היה וולדמורט והבובו. בובו. ועכשיו זה מצנפת. מעניין. מה היא יהיה נשרפת בה? בשמש פשוט. אז- טוב, היא אוהבת. מעניין. גם אני אוהבת. צנועה.
מאהבה חסודה. הארי חשב וסגר את עיניו בחוזקה בתוך המצנפת. בבקשה, עזרי לי. לא נשמעה תשובה. במקום זה, המצנפת התכווצה כאילו יד בלתי נראית אחזה בה בחוזקה. משהו קשה וכבד מאוד נפל על ראשו של הארי, וכמעט גרם לו לאבד את הכרתו. כוכבים נצנצו בתוך עיניו, וכאשר הוא תפס בחוד המצנפת כדי להסיר אותו מראשו, הוא הרגיש בתוכה משהו ארוך וקשה. זה כלי נשק. בתוך המצנפת הופיעה חרב מבריקה כסופה, ולה ניצב משובץ אבני אודם בגודל של ביצים. למה ביצים? הרוג את הילד. עזוב את הציפור ילד מאחוריך, תריח אותו. הארי קם על רגליו, מתכונן. ראשו של הבסיליסק צלל לקראתו. הוא צריך לשסף את הנחש עם אם היה נחש אמיתי בבית, והייתה לי חרב, הייתי בורח עדיין. וואי, אתם יודעים מצאו נחש כנראה. במקום העבודה שלנו. זה מפחיד, שמעת על זה? כן, השבוע. בערוץ 12? בערוץ 12 יש הרבה נחשים. יכול להיות ששלחו אותו לבית האח הגדול והוא... בדרך, הוא נתקע זה שם. קרה לי עם אני, זה כן. אבל נראה לי שלחו אותו לבית האח הגדול והוא נעצר אצלנו. יכול להיות. שלחו אותו לבית האח הגדול והופך לקאזם. מי שרואה. זה טוב. צחיק אותי למרות שאני לא צופה. גופו התפתל והוא היכה בעמודים בזמן שניסה לפנות לעבר הארי. הארי ראה את ערובות העיניים הגדולות המדממות, את הפה הנפער הרחב, מספיק רחב כדי לבלוע אותו בבת אחת, את הניבים הארוכים כמו חרבות דקים, ארסיים. הארי זינק בעיוורון, הוא התחמק והבסיליסק היכה בקיר החדר. הוא זינק שוב, ולשונו המפוצלת של הבסיליסק הסליפה בצד גופו. הארי הרים את החרב בשתי ידיו. הבסיליסק זינק שוב, והפעם פגיעתו הייתה מדויקת. הארי הניח את כל כובד משקלו על החרב, והחדיר אותה עד לניצב אל תוך לוע של הנחש. לא הבנתי, זה לא ספר הקסמים? מה נהיה פה משחקי הכס? קצת עם החרב והכל? אולם כאשר הדם החם ניתז על זרועותיו של הארי, הוא חש כאב חד מעל למרפקו. ניב בודד, לא. ארוך וארסי, שקע עמוק יותר ויותר לתוך זרועו, והתנתק כשהבסיליסק החל לנטות הצידה, עד שנפל מפרכס אל הרצפה. הארי החליק על הרצפה. הוא אחז בניב שהחל לפעפע ארס אל תוך גופו, ותלש אותו מתוך זרועו. אבל הוא ידע שזה מאוחר מדי. גל לוהט של כאב התפשט במעגלים איטיים מתוך הפצע. תוך שהוא משליך את הניב ומביט בדמו שלו הנספג בבגדיו, ראייתו של הארי התערפלה, החדר המתמוסס במערבולת של צבעים כהים, פיסת ארגמן חלפה על פניו, והארי שמע נקישה רכה של טלפיים על הרצפה לידו. פוקס. היית מדהים, פוקס. זה מה שיש לו להגיד עכשיו. הוא הרגיש כיצד עוף החול מניח את ראשו היפהפה על מקום שבו דקר אותו ניב הנחש. הוא שמע צעדים מהדהדים, ואז צללית שחורה נעה מולו. אתה מת, פוטר. לא ככה איש רע אומר אתה מת, פוטר. אתה מת, פוטר. זה יותר נבסי. לא, ככה אני מכיר את הספר רוצים שלו. זה כזה, לקריאה. אתה מת, פוטר. אתה מת, פוטר. אמר קולו של רידל מעליו. מת. אפילו הציפור של דמבלדור יודעת את זה. אתה רואה מה היא עושה, פוטר? היא בוכה. הארי מצמץ. הוא בקושי הצליח להתמקד בראשו של פוקס. דמעות צמיחות, דמויות פנינים, החליקו במורד הנוצות המבריקות. אני מתכוון לשבת כאן ולראות אותך גוסס, הארי פוטר. קח את הזמן שלך. אני לא ממהר. איש חולה. רגע, אולי העוף החול הוא לא מרפא או מציל ממוות או משהו כזה? וואו! טוב. יפה! נכון, הם אמרו הדמעות של עוף החול. טוב שלא היה פרק שלם. למה יש עוד תפחון? מה הוא קשור? מה הוא קשור? מה יש תפחון? נכון, נכון, נכון. הארי הרגיש מנומנם. הכל סביבו הסתחרר. אז זה סופו של הארי פוטר המפורסם. אמר קולו המרוחק של רידל. לבד בחדר הסודות. חבריו נטשו אותו. מובא סוף סוף על ידי אדון האופל, שלשלטונו התנגד בעוונותיו. בקרוב תשוב ולמך הבוץ דמית היקרה, הארי. היא העניקה לך 12 שנים של זמן שאול, אבל הלורד וולדמורט תפס אותך בסוף, כפי שידעת שחייב לקרות. אם ככה מרגישים כשמתים, חשב הארי, זה לא כל כך נורא. אולי אפילו הכאב התחיל לעזוב אותו. אבל האם באמת היה זה מותו? במקום להשחיר, נראה שהחדר סביבו מתייצב שוב.
הארי נענע בראשו ושוב ראה את פוקס, ממוקד, ממשיך להניח את ראשו על זרועו של הארי. חלקה של דמעות פנינה זרחה סביב הפצע. אלא שכבר לא היה פצע. עופי מפה ציפור, עזבי אותו! אמרתי, עזבי אותו! הארי הרים את ראשו. רידל כיוון על פוקס את השרביט של הארי, נשמע רעש כמו של יריית רובה, ופוקס שוב התרומם באוויר בסחרור של זהב וארגמן. דמעות של עוף חול. אמר רידל בשקט, מביט בזרועו של הארי. כמובן, כוחות ריפוי, איך שכחתי. הוא הביט בפניו של הארי. אבל זה לא משנה. למעשה, אני מעדיף את זה כך. רק אני ואתה, הארי פוטר, אני ואתה. הוא הרים את השרביט, ואז בכל משק כנפיים פוקס דעה שוב מעל לראשם, ומשהו נפל לחיקו של הארי. היומן. למשך חלקיק שנייה גם הארי וגם רידל בשרביט מורם רק הסתכלו עליו. ואז, בלי לחשוב, בלי לשקול, כאילו זה בדיוק מה שהוא התכוון לעשות לכל אורך הדרך, הארי תפס בניב של הבסיליסק השוכב על הרצפה ותקע אותו ישר ללב היומן. אז ככה הוא מחסל אותו, כי אז הוא לא יכול להשתמש בגוף של רידל. אולי הוא רוצה לכתוב פשוט. זה גאון. הוא פשוט גאון. נשמעה צרחה ארוכה וחודרת. דיו נשפכה מתוך היומן בנהרות, זרמה על ידיו של הארי והציפה את הרצפה. רידל התפתל והתכווץ, צרח והניף בידיו, ואז הוא נעלם. שרביטו של הארי נפל על הרצפה ברעש גדול, ודממה השתררה. דממה. מלבד צליל טפטוף רצוף של דיו שהמשיך לבעבע מתוך היומן. ארס הבסיליסק איחל חור ביומן שעדיין השמיע קולות ציסה. רועד כולו, הארי נעמד על רגליו, ראשו הסתחרר כאילו סיים בזה הרגע נסיעה של קילומטרים באבקת פלואו. מה זה אבקת פלואו? זה שהם רצים ממקום למקום, נכון? פלו, כן. עוברים... פלו פאודר, כן. אוקיי. לא רוצים. פלואו. נכנסים במשהו, לא? מה הם עושים? בתוך האח. באח, כן, כן, נכון. באח. הגדול. חבר'ה, אתם גם מעריצים של הארי פוטר וגם של האח הגדול, זה מרשים. מה הבעיה לא. שלך? מה? אי אפשר? תמשיכו, כי אנחנו שלנו צפה במה שאתה רוצה, אני לא אל תגיד צופה. לאף אחד שצופה אני לא בערוץ צופה. 13, אבל בסדר. אני צופה בחתונמי. תודה. היום פרק ההחלטות ממשיכות. מיכאל, חשבתי שיש את הפרומו הפרק לערוץ בחסות. 12. לאט לאט הוא אסף אליו את השרביט ואת מצנפת המיון, ובתנועות משיכה שלף את החרב הנוצות מתוך חיקו של הבסיליסק. חרב הנוצצת. הנוצצת, מה אמרתי? נוצות. הגיוני בהתחשב בכל כן, האלמנטים כאילו שיש התקשר פה. לי טוב. מקצה החדר נשמעה גניחה חלושה. ג'יני התחילה לזוז. בעת שהארי מיהר לקראתה, היא התיישבה במקומה. עיניה התוהות סרקו את החדר מדמותו הענקית של הבסיליסק המת אל הארי, אל בגדיו ספוגי הדם ומשם ליומן שבידו. היא נשמה עמוק, משתנקת ורועדת, ודמעות החלו לזרום על לחיה. הארי, אוי הארי, ניסיתי להגיד לך בארוחת הבוקר, אבל לא הצלחתי להגיד את זה ליד פרסי, זאת הייתי אני, הארי, אבל אני נשבעת שזה לא היה בכוונה, רידל הכריח אותי, הוא לקח אותי לשם, ואיך הרגת את הדבר הזה? איפה רידל? הדבר האחרון שאני זוכרת זה, איך יצאת מתוך היומן? זה בסדר. אמר זה הארי. חמוד הארי אחרי כל זה, כל מה שיש לו להגיד זה זה בסדר. בסדר. מדהים. הוא הגיבור שלה. זה רומנטי. זה רגע רומנטי עכשיו. כן, אמר חיפשנו קצת הארי. רומנטיקה. זה קורה. בזה. הרים את היומן והראה לג'יני את החור שהותיר אחריו הניב. רידל גמור. תראי, גם הוא וגם הבסיליסק. קדימה ג'יני, בואי נצא מכאן. קדימה שרה להולכים, נכון? בואי שרה להולכים. עם עוגת גבינה. יסלקו אותי מהלימודים. אותך. ספר עכשיו אמר לי אותי. יסלקו עם הספר, זה אותי או אותך? אותי. שיט. הגיוני, מה? יסלקו הפסדת אותי נקודה. מהלימודים. התייפחה ג'יני בזמן שהארי ניסה בגמלוניות לעזור לה לקום על רגליה. רציתי ללמוד בהוגוורטס מאז שביל התחיל, ועכשיו אני אצטרך לעזוב, ומה יגידו אמא ואבא? פוקס חיכה להם, מרחף בכניסה לחדר. הארי עודד את ג'יני להמשיך קדימה. הם פסעו מעל החוליות הדוממות של הבסיליסק המת, חצו את האפלוליות המהדהדת וחזרו למנהרה.
הארי שמע את דלתות האבן נסגרות מאחוריהם ביבשת אוויר דקה. אחרי כמה דקות של התקדמות במעלה המנהרה החשוכה, הגיע לאוזניו של הארי קול רחוק של אבנים מתגלגלות. רון! צעק הארי והאיץ את קצב ההליכה. לצעוק את זה גם? ג'יני בסדר! היא כאן! הוא שמע את רון פולט קריאת הידד, ואחרי הפנייה הבאה במנהרה, הם ראו את פניו הנרגשים מציצים אליהם מתוך החור הגדול שהוא הצליח לפתוח במפולת האבנים. זה הצינורות... הם נתקעו ג'יני! בס מאחור. כן, כן, נכון. איפה לוקהרט? אפילו לא אכפת לו ממנו, כאילו אפשר צועק לרון. מגיע לו. רון השחיל זרוע דרך החור שבקיר כדי למשוך אותה דרכו ראשונה. את חיה, אני לא מאמין, מה קרה? איזה שאלה, כאילו, מה קרה? מה חכה, קרה? אחי, מה? שב, רגע, בוא נספר לך מה קרה. כן, בקטנה. תקרא 2 ספרים ואז. הוא ניסה לחבק אותה, אבל ג'יני דחתה אותו, מתייפחת. אבל את בסדר, ג'יני. אמר רון מחייך אליה. הכל עבר. מאיפה הציפור הזאת? פוקס התעופף דרך אני מתה, הפתח רון, בעקבות באמת. ג'יני. היא של דמבלדור. אמר הארי זוחל בעצמו דרך הפתח. ומה פתאום יש לך חרב? רון, הרבה קרה בזמן הזה שלא היית. בסדר, כמה טוב שאלות. ששאלת, בוא נתחיל. כן, מאיפה זה, דברים מתרחשים. בחור סקרן. יש שינויים. ראית? הרי חיים כאילו, ממשיכים. אפשר להתקדם. אמר רון בוהה בכלי הנשק הנוצץ בידו של הארי. אני אסביר הכל אחרי שנצא מכאן. הולך כזה גבר עם חרב, יא בוא, עזוב. עזוב. הרגתי נחש, צלתי את אחותך, בוא, עזוב לך שטויות. אמר הארי ושלח מבט אלכסוני חטוף לעבר ג'יני. איזה שרמנטי. אבל אמרתי, רומנטי, זה קצת... אחר כך. אמר הארי. הוא לא חשב שיהיה זה רעיון טוב לספר עכשיו מי פתח את החדר. לא בנוכחות ג'יני בכל מקרה. איפה לוקהרט? למי אכפת? איפה הוא? שם, מאחור. איפה אתה, לוקהרט? אמר רון וחייך. הוא הוטט בראשו לכיוון מעלה המנהרה, שם היה הצינור. הוא במצב לא כל כך טוב, בואו תראו. פוקס, שכנפי הארגמן שלו פלטו זוהר זהוב בחשיכה, הוביל אותם. הם הלכו את כל הדרך בחזרה על פי הצינור. גילדרוי לוקהרט ישב לו שם מזמזם לעצמו בשלווה. הוא איבד את זה סופית. השתגע, קרה, זהו, הרגע הגיע. הזיכרון שלו הלך, קסם הזיכרון פעל הפוך, פגע בו במקום בנו. אין לו מושג מי הוא, איפה הוא, מי אנחנו. אמרתי לו לחכות לי כאן, הוא עלול לסכן את עצמו. זה מדהים שהוא הבוגר, כאילו, ואמרו, תחכה פה, אנחנו מטפלים בעניינים. זה מה שצריך להגיד ללפיד אולי. סתם, לא פונים לי. יואו! מה סתם? זה המקום, יואו. זה המקום. אין קהל יותר ימני מזה, זה כבר. לא. ביבי בא לפה, כאילו, רק בשביל לעשות את ה... חכו, בדרך. או ביבי 50 מנדטים. כן. הערוץ 14 מסקר אותנו, איזה פודקאסט ימני מוגזם. הם לא יודעים, אבל אני פה באיקון, הם מבלבלים את השכל, אני מחכה. נכון, אנחנו צריכים לסיים את אוקיי, הפרק, יאללה, אוקיי. קדימה. לוקהרט חייך אל כולם בנועם. שלום, מקום מוזר כאן, לא? אתם גרים כאן? לא. אמר רון, זוקף גבה לעבר הארי. הארי רחן והסתכל לתוך הצינור הארוך והחשוך. חשבת על דרך לעלות חזרה בתוך הדבר הזה? רון הניד בראשו, אבל עוף החול פוקס שעט מעל לכתפו של הארי, וכעת ריחף באוויר לפניו. יש לי משהו להגיד על בחירת השם, כאילו פוקס זה שם זה כזה מבלבל. עממי, ועוף החול זה משהו כזה רוחני, זה לא מסתדר לי ביחד. לא, זה עוף החול. מבלבל קצת. פוקסיאל. לא, אבל רגע, שנייה. מה זה פוקס טרוטבל? את שואלת אותנו? זה לא קשור. מה המשמעות? זה לא נגיד? קשור. אין לי מורפיקס פה, אל תתקילי אותי. מה? זה סוג של ריקוד, נכון, לא קשור לסיפור לא הזה. קשור. אוקיי. אבל טוב ששאלת. נכון. לא יודעת, אמרתי אולי. טוב, עיניו השחורות. עיניו השחורות מרצדות מתוך החשיכה. הוא נפנף לעבר הארי, ונוצות הזנב הארוכות שלו. הארי הסתכל עליו בחוסר הבנה. הנה, זה הכריכה. נראה לי שהוא רוצה שתאחז בו. אמר רון בתמיהה. יפה, רון מתחיל לחשוב. אבל אתה יותר מדי כבד בשביל שהציפור תגרור אותך שם בפנים. פוקס? הוא לא סתם ציפור. הוא פנה במהירות לאחרים. אנחנו צריכים כולם להחזיק ידיים. בוא נחזיק ידיים. לא, את לא. אפשר עם רוני. אני אחזיק לרוני. מיכאל, אתה בחוץ. דקה, אני פה לבד, סבבה. רגע, מי זה? אתה. ג'יני, תחזיקי ביד שרון. פרופסור לוקהרט. הוא מתכוון אליך.
בסדר. כי הוא אפילו לא יודע איך קוראים לו? מתי הוא הבנתי, אוקיי. הוא שכח. אמר רון אבל לפרופסור לוקהרט. לא, הוא שכח שהוא לוקהרט. אתה תחזיק ביד השנייה של עכשיו, ג'יני. האיש שכל כך אוהב את עצמו... שכח מי הוא. שכח מי זה. וואי, זה העונש האירוניה. הכי גדול. מה נשאר לו אירוניה. בחיים? מה נשאר לו בחיים? שאתה כל כך וואו. אוהב את עצמך, שבסוף אתה לא יודע מי אתה. הארי תחב את החרב ואת מצנפת המיון לתוך החגורה שלו, רון תפס בגב הגלימה של הארי, והארי הושיט יד ואחז בנוצות הזנב החמות משום מה של פוקס. כלילות יוצאת דופן פשטה בכל גופו, ומיד בשריקת אוויר הם החלו לעוף כלפי מעלה בתוך הצינור. הארי שמע את לוקהרט קורא מתחתיו. מדהים, מדהים, זה ממש קסם. ביל. לא יאומן. רוח קרה נשבה בשערו של הארי, ולפני שהוא הספיק ליהנות מן הדרך, הכל נגמר, וכל הארבעה פגעו ברצפה הרטובה של מירטל המייללת. ובשעה שלוקהרט יישר את הכובע שלו, הכיור שהסתיר את הצינור שב למקומו. תהיה לי. מירטל הביטה בהם בתדהמה. מירטל! אין צורך להישמע כל כך מאוכזבת. זה פשוט קלאסי, אני לא יכולה. איפה ידידיה? הוא אמר בכבדות, מוחה טיפות של דם ותינופת מזגוגיות משקפיו. טוב, נו, רק חשבתי שלו מתת, הייתי מסכימה לחלוק איתך את חדר השירותים שלי. איך! איזה חמודה, מה, חמודה, מארחת. זה הבית שלה. מערוך. אמרה מירטל, והסמיקה סומק כסוף. יחסה. עוד אחת מאוהבת בהארי פוטר. אמר רון כשהם יצאו מהשירותים לפרוזדור החשוך והריק שבחוץ. ארי, אני חושב שמירטל נדלקה עליך. יש לך מתחרה, ג'יני. אבל הדמעות עדיין זלגו יפה. חרישית על פניה של ג'יני. לאן עכשיו? הביתה. אמר רון ושלח מבט מודאג לעבר ג'יני. הארי הצביע. פוקס הוביל אותם לאורך הפרוזדור, זוהר באור צהוב, הם צעדו בעקבותיו וכעבור כמה דקות מצאו את עצמם מחוץ למשרדה של הפרופסור מגונגל. הארי דפק על הדלת ופתח אותה. טוב, חברים, סיימנו פרק אחד. אז הגענו לסיומו של החלק הראשון של פרק סיום העונה, נתראה עוד שבוע בחלק השני. וכמובן מוזמנים לעקוב אחרינו באינסטגרם, בפייסבוק, בטיק טוק, בטוויטר, באיפה שלא תרצו. תהיו בקבוצת בפייסבוק, בקבוצת מדברים על פוטרקאסט, קבוצה סופר כיפית וסופר... אין לי עוד מילים להגיד, אני פשוט חולה על האנשים שבקבוצה, חולה עליכם המאזינים שלנו, וכיף גדול. ונתראה עוד שבוע, נשתמע על יותר דיוק.